אומרים, יש קיץ, כתבה ריקי זקן. התכוננתי לקיץ שיגיע מחר, ורוח חמה תבדר שיער ותלחש אל תוך אוזני הקשובה שהגיעה העונה האהובה. אומרים קיץ יגיע מחר, וגברת שמש תבקר בכל בית. אומרים תבוא יונה לבנה עם עלה של זית. ונצא לראות עיני יונה רכות. ונתלהב כי נגמר המלכוש, ובהקשת שמיים לקשת. השדה יזיב מחר, הסוסים יצאו לרוץ, ידרו סוסים בחופש, ונביט בהם באושר. לא נביט בעוד ברוח, במבט קשוח. קיץ יגיע מחר, ורוח חמה תבדר שיער.